שלום. ברוכות וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט ערוץ הנחל. אני יעל אילמר גירון מאגמה, המרכז להגני עקבות ונחלים, והיום ננסה לצלול או לזרום לעומק המושג המרתק ניהול הגני אינטגרטיבי, ולהבין אותו לעומק משיטת ניהול תיאורטית לשיטת ניהול מעשית. במסגרת הפודקאסט אנחנו פוגשים אנשי ונשות מקצוע העוסקים בשיקום ושימור הנחלים, ניהול סיכוני שיטפונות וניהול נגר מקיים. לפני שנתיים, כשהקמנו את אגמה, ראינו מיד שבישראל יש לא מעט אנשי ונשות מקצוע בעלי ידע רב, לא פעם מדובר בידע מאוד חדשני ופורץ דרך. המשימה הראשונה שלנו הייתה לאתר את אותם האנשים, ליצור איתם קשר ולרתום אותם להצטרף לקהילה המקצועית שלנו, אשר כל מהותה הוא שיתוף ולימוד אמיתים. בפרק שלנו היום אני שמחה לארח את עובד יבין, המנכ"ל היוצא של רשות ניקוז ונחלים ירדן דרומי. עובד הוא ללא ספק איש מקצוע פורץ דרך, שמאז שהכרנו תמיד נענה בחיוב לכל שיתוף פעולה ושיתוף בידע. ביקשתי מעובד להצטרף אלינו רגע לפני שהוא ממשיך למחוזות אחרים, לשיחה על ניהול הגני אינטגרטיבי ועל המסע שלו בשבע שנים האחרונות ברשות הניקוז. בוקר טוב עובד. בוקר אור, יעל. ברוך הבא לאולפן הנייד שלנו. אני מאוד שמחה שאתה מצטרף אליי. לא ציינתי שחוץ מזה שלפני שנייה וחצי היית מנכ"ל של רשות ניקוז מובילה ומצליחה, אתה גם שייך לאותה קבוצת אנשים קטנה שהקימה את אגמה. לזה עוד נחזור בסוף הפרק כמובן. אז בוא נצלול, ספר לנו קצת על עצמך. יאללה. דבר ראשון, אני חייב להודות שאני מאוד מתרגש. ולהודות על ההזדמנות לסכם תקופה, לעמוד על המרפסת ושנייה להסתכל על תקופה ולהגיד, וואלה, עשיתי פה משהו. עשית פה מרתון. אז אני נשוי לענת, יש לי 4 ילדים, נולדתי וגדלתי, ואני חי היום בכפר יחזקאל. נולדתי לעולם החקלאי, סבא שלי ממקימי מאנשי העלייה השנייה, וכל ראשית ההתיישבות, וההורים שלי חקלאים בכל רמ"ח איבריהם. וב-2013 קיבלתי החלטה מאוד קשה בחיי האישיים, זה לסגור את הרפת שסבא שלי הקים, ואבא שלי וכל המשפחה, ולהבין מה זה רפת משפחתית, ואז אבא שלי אמר לי, אני לא אוהב את ההחלטה שלך, אבל החיים האלה הם חיים שלך, ולא משנה מה תעשה, העיקר תעשה את זה טוב מאוד. ועם הצעידה הזאת יצאתי לדרך, ונפלה לי הזכות לפני 7 שנים להתמודד על תפקיד מנכ"ל רשות ניקוז. עד אז ניהלתי מושבים, קיבוצים, תעשייה חקלאית, חקלאות, קהילות. וברעיון הקבלה שלי, אחרי שהתקבלתי להיות מנכ"ל רשות ניקוז, לקח אותי לשיחה, יושב ראש רשות ניקוז, אדם יקר, זכות גדולה לעבוד לידו, ראש המועצה האזורית עמק המעיינות, יורם קרין, שיושב ראש רשות ניקוז, והוא צייד אותי לדרך בשני משפטים דרמטיים. תדאג שכל הזמן סביבך יהיו אנשים טובים ממך, והדבר השני שהוא אמר לי, זה תפתח את הידיים ככה לשיתופי פעולה. רגע, הם רק שומעים אותנו. אז תפתח את הידיים 180 מעלות לשיתופי פעולה, כי רק דרך זה אפשר להצליח. ועם הצעידה הזאת, עם הציונות הזאת, עם הפשן הזה של משהו גדול, משהו רחב, משהו שמערב גם וגם וגם, יצאתי. אני נכנס לרשות ניקוז בתחילת 2016, בסוף 2015. בכניסה שלי לארגון, ביום הראשון, אמרתי לחבר'ה, תארגנו ארוחת בוקר. שלום, שמי עובד, מציג את עצמי, ואז כל אחד מציג את עצמו, ואז שאלתי אותם, 6 אנשים, תגידו, מה השכנים שלכם יודעים שאתם עושים? אז זה נע בין ביוב, בוץ, לא יודע, ואז בחודש או בחודשיים הראשונים קיבלנו פנייה ממושבניק. אז אמרו לי, הוא תמיד, הוא תמיד רוצה. אמרתי, בסדר, אני לא יודע, אני אסע. לקחתי את מהנדס של אותה רשות מקומית, ואת מנהל השטח של רשות ניקוז, אמרתי להם, תראו, בשביל לפגוש מושבניק, אם זה חשוב או לא חשוב, קובעים איתו ב3 בצהריים. למה? זה השנץ. אם הוא בא, סימן זה חשוב. קבענו ב3 הוא היה. באנו למזכירות, ואז אמרו, טוב, בוא ניסע למקום. והם אמרו לי, כן, תיסע לשם. אנחנו מגיעים, אין אף אחד. אז הם מתקשרים, איפה אתם? נסענו למקום השני. מה למדתי דבר ראשון? לא מקשיבים להם בכלל. דבר שני, הוא אומר, הבעיה היא כזו וכזו, ומסביר לו המהנדס, תשמע, זה מעץ יכול לטפל. ובעיה נוספת, הכיסוח. אז הוא אומר לו, אנחנו כסחים פה 2 בשנה. הוא אומר, אני לא יודע. 1, לא הקשיבו לו. 2, הוא לא יודע מה עושים. אמרתי, אוקיי. לא שיתפו אותו. לא שיתפו אותו. אמרתי, אוקיי. הדבר הראשון שהנחחתי ברשות ניקוז, אמרתי, אני צריך לדבר עם אנשים. זאת אומרת, אני יודע להם, אני הולך לעבוד השבוע, עבדתי השבוע, סיימתי לעבוד. ובשנה הזאת שנכנסתי, נכנסתי אחרי דוח ביקורת מאוד
ושמן, שהיה מבחינתי ספר הפעלה. דוח ביקורת לרשות הניקוז. על הרשות הניקוז. הבנתי שנכנסתי לארגון שיש לו אחריות סטטוטורית, יש לו חובות, יש לו תפקידים, והוא רגולטור. נכנסתי ועשיתי תהליך של אבחון בכניסה. זאת אומרת, הבאתי איתי שני אנשים, אחד שקצת יעשה הגדרת תפקידים, ושני קצת ניהול מידע, ואני עשיתי אבחון חיצוני. נסעתי איך רואים את רשות הניקוז. משרדי תכנון, משרדי ממשלה, יישובי, מה זה בכלל? וישבנו וכתבנו תוכנית עבודה על איך אנחנו מסתכלים על המרחב הזה, וחילקנו אותו, ואישרנו אותו בהנהלה בסוף 2016, אחרי שנה, או כמעט שנה עבודה, וקראנו לה עוגנים אגנים, מלשון אגני ניקוז ועוגני עבודה. וחילקנו את הרשות ל5 עוגנים אגנים. סביב הערוצים, מה יש בהם, ואמרנו, מהרגע הראשון אנחנו נתכנן, נבצע ונדבר עם אנשים באותה עוצמה. רגע, אבל פה בעצם אתה מכניס שפה לחלוטין שונה לארגון שבא ופוגש אותך. איך זה מתקבל? זה בא בנקודת בשלות של... שהיה צריך לעשות איזשהו ניור סמיכה, והניור הזה יתקבל טוב. כלומר, גם אני כאשת צוות ברשות ניקוז, שכלפי חוץ נראית שמתעסקת במקרה הטוב בבוץ, במקרה הרע בביוב. אני לא חושב שבוץ וביוב זה דבר רע. רק מנקודת מבט של ניקוז, זה לא התפקיד. כן. זה דבר מצוין, בוץ וביוב. זה רק לא התפקיד. והתפקיד שלי במרחב הוא אחר. נכון. אתה ממצב אחרת. נכון. ואז אני אומר, רגע, צריך למתג את הדבר הזה שנקרא רשות ניקוז. צריך ללמד את הפרויקט הגדול המשמעותי שנשאר, אני רק צריך להוציא אותו לפועל, היה אחד הפרויקטים האחרונים של הגנה על מסילת הרכבת העמק, שהוא אחד מהפרויקטים הפורצי דרך בתפיסה שלהם, מה שהם באגמה מכירים כפרויקט איגום שזפים. זה הפרויקט הגדול הראשון שלי, שהוא ממוקם בין כפר יחזקאל היישוב שאני גר בו, גבע, היישוב השכן, שניהם עלו באותו יום על הקרקע ב-21, וגדעון היישוב שממול 5 מיליון שקל, אף אחד אין מושג מה עושים שם. לא יכול להיות בעיניי. לא יכול להיות שאני אכנס ויצא כל יום מהיישוב שלי, ואני לא יודע מה קורה שם. אז אמרו לי, מה זה מעניין אותם? לא רק אנשי רשות הניקוז, גם המטה. מה זה מעניין אותם? אמרתי, מה זה? זה משלם המיסים, משלם פה כסף? תושבי רשות הניקוז צריכים לדעת מה קורה עבור המיסים שהם משלמים. לא משנה הטכניקה שהם משלמים. בסוף, גוף תשתית חי מתקציבי האזרח, צריך לתת לו דין וחשבון. מאחר ואני בא מעברים מקונפליקטים בקהילות, אני יודע שככל שאתה פעם אחת מאוד מאוד מקצועי, מאוד מאוד שקוף, ובמבחן הבדיעבד גם מאוד מאוד יודע להוציא לפועל, ומדברר את זה, אתה פוגש מעט מאוד חסמים. פגשנו את זה באור מאוד חיובי מכל הקשת. אז בעצם אתה מגיע, ואתה עושה סטינג אחר, למיצוב של הרשות ניקוז, לעבודה של הרשות ניקוז, לאופן שבו הרשות מתנהלת, מבחינת שקיפות, החוצה ופנימה, גם להקשיב, גם להוציא, גם לדווח, ובעצם יש לך גוף שהוא רגולטור בממשל המרכזי, משרד החקלאות. אתה עובד איתם במקביל, אתה מספר להם על האופן שבו אתה מנהל, איך הם מקבלים את הרעיונות האלה? אני אגיד שבהתחלה, ביוזמה הראשונה שלי, האגף לא אהב את זה. נכנסנו לעולם של הרפורמה בענף המדגה, 70% מענף המדגה דאז היה אצלנו ברשות, אבל היו גם ברשויות ניקוז אחרות, ופנינו בכתב ברשויות הניקוז אחרות, שאנחנו רוצים לעשות איזשהו סקר גם אצלהם, כחלק מעבודה עם אגף הדייג, בכלל לא עם אגף הניקוז. אפרופו למצוא בעוגנים צרכים של האזור ולענות לצורך. למה זה צורך? כי ענף הדייג מתממשק באופן צמוד עם הנחל. נחל, דייג, כן. מים, צורך של האזור, לא ניקוז. כן קשור, לא קשור. אני חושב שאני לאורך כל הדרך החזקתי את הגבולות. זאת אומרת, מתחתי אותם וניהלנו על זה כל הזמן, בין אם זה מול השלטון המקומי, שזה האזור, ובין אם זה מול משרדי ממשלה, של עד כמה אתה מגזים או לא מגזים במתיחת הגבולות. מצד שני, זה פגש גוף מאוד מאוד מקצועי. זאת אומרת, איזה שכתבנו תוכנית עבודה, והיה ברור לאן אנחנו הולכים, והיה המטרות ויעדים ותוכניות עבודה שגזורות לכל מחלקה עם משימות, עם השובים, עם הכל, עם תוכנית של בכל תחום, בשימור קרקע, בניקוז, בהחזקה, בסביבה, בקהילה, בכל דבר היה מאוד מאוד ברור. אז זה נתן שקט, כי זה לא
משהו שאתה יוצא ואתה אומר, אני הולך עכשיו להמציא משהו, מה שהיה לפניי קצת. אני הולך לעשות מופע. מה לך ולמופע? מצד שני, כשאתה עושה פעילות בערוץ נחל, צמוד ליישוב, לא יכול להיות שיישוב לא ידע, אז זה נראה הגיוני, שעשות פעילות עם היישוב או עם הקהילה, עם הבית ספר, סביב השופל. אז אני רוצה רגע ללכת ככה בצורה קצת יותר מסודרת, בשביל להבין איך כל התהליך הזה שקרה ב7 שנים, קשור גם לאותה תקופה שמתפתח המושג או ההבנה לגבי ניהול אגני אינטגרטיבי. אנחנו באגמה, כמו שאתה יודע, כל הזמן מדברים על ניהול אגני אינטגרטיבי, שמנו לנו כמטרה באמת, לא יודעת, להטמיע את המושג הזה, להמחיש אותו, להפוך אותו לכמה שיותר שמיש, נגיד ככה, ואתה בעצם השתמשת בו מהיום הראשון שלך. לפני שקראת לזה ככה, אחרי שקראת, ספר לי קצת, מה זה ניהול, אם אני שואלת אותך, עובד יבין, מה זה ניהול אגני אינטגרטיבי? אז יעל, אני ברשותך אלך עוד... לך עוד אחורה. לא אחורה, אני פשוט אתקדם בשנים. ב-2018-2019, שאנחנו עובדים תחת תוכנית עבודה, שנקראת עוגנים, אגנים ומסתדרים, מתחיל התהליך של משרד החקלאות. שתספר לנו במשפט כזה, מה התהליך הזה? משרד החקלאות מוציא משלחת לאיטליה, שנציגת רשות ניקוז ירדן דרומי הייתה בה, להביא את איך זה נקרא? המתודולוגיה האירופאית של ניהול סיכוני שיטפונות. הדירקטיבה האירופאית של ניהול סיכוני שיטפונות, וכולם חוזרים ועושים כנס, באמת, ברמה מאוד גבוהה, ואז בא חברי הטוב, באמת איש מקצוע ראוי לכל מילה טובה, ערן נטינגר. שגם אותו ראיינו פה בפודקאסט. ובא לכנס מנכ"לים ושופך את תפיסת עולמו, ואני באינסטינקט הראשון עולה עליו על 200, ואני אומר לו, ערן, כל הכבוד, אתה הולך לנו על הראש מבלי לשתף אותנו. אז ערן, בתשובה האינטואיטיבית הראשונה שלו והנכונה אמר לי, בוא, קדימה, לצוות ההיגוי. ומאותו רגע אני חלק מצוות ההיגוי. באותה תקופה אני מתחיל את תוכנית מקום של רשת מעוז. והדבר הראשון שמתחילים לדבר בתוכנית מקום, מותחים לך את סרגל הבעיות, ואומרים לך, זה סבבה, יש בעיות פשוטות, יש בעיות טכניות, אנחנו נעסוק בבעיות סבוכות. מה זה בעיה סבוכה? משבר האקלים. זה בעיה כאוטית. בעיה סבוכה היא בעיה במרחב מסוים, שאין לה פתרון אחד, שהפתרון נמצא יש לה אוסף של פתרונות למקטעים מסוימים, וצריך למצוא אוסף של פתרונות, וביחד אתה מייצר איזשהו, אין לה פתרון, אתה צריך לנהל את הבעיה הזאת לעד, כי היא לא, ואני אומר, זה סביבה. ניהול סביבתי, ניהול סיכוני שיטפונות, זה בעיה סבוכה. אין לה פתרון אחד. זה לא משהו שאתה פותר. אין. זה משהו שאתה מנהל. בדיוק. ומצד שני, היה לי case study... בידיים. ואתה חלק מצוות ההיגוי. ובצוות ההיגוי, ובסוף צוות ההיגוי, חולקנו ל3 צוותים, ומה שאנחנו עשינו בהסכמה עם צוות ההיגוי, ועם האגף, ועם כולם, אנחנו עשינו בוטום-אפ לתהליך הזה. ירדן דרומי, בהובלה של הצוות שלה, עשתה בוטום-אפ. זאת אומרת, ניסתה כל הזמן לתרגם את דבר ראשון, נכנסנו לתוך הניהול סיכוני שיטפונות, אמרנו, יש גם אנשים בעולם הזה. זאת אומרת, וזה אומר, התרומה שלי בצוות היגוי, זה שיש גם אנשים בסיפור הזה. כי היה ויכוח מאוד גדול, איפה שמים את הקהילה, את האדם, את הצורך שלו, ולעשות זה אמיתי, לא שיתוף ציבור כלפי... אחרי שעשיתי. בדיוק. אז אנחנו עשינו בוטום-אפ. אז בעצם רגע, אתה פוגש את המושג ניהול אגני אינטגרטיבי בכנס של משרד החקלאות, של האגף לשימור קרקע וניקוז. ערן נטינגר מגיע מואר מאיטליה, מספר על זה בהתלהבות רבה, מעצבן אותך, ובגלל שהתעצבנת, מזמינים אותך בעצם להיות חלק מוועדת ההיגוי, אז אתה יושב עם אותם קובעי המדיניות, ובטח דן במסמכים ועל קוצו של יוד, ומה המשפט הזה יאמר, ומה זה אומר, ואיך נותנים לזה כלים כאלה ואחרים, ומצד שני אתה אומר, רגע, הם מדברים, אני מדבר פה איתם, במקביל, אני עושה case study אצלי. נכון? זה. אז בעצם יש פה 2 תהליכים שקורים ב5 שנים בערך, שזה ממש אינקובטור כזה של תהליך, נשמע מרתק. ותוך כדי אנחנו נוסעים לאנגליה, ושם אני לומד את המושג שנראה catchment partnership. ואני אומר, זה מה שאני רוצה לעשות. אני רוצה לעשות שותפות אגנית. תפיסה
של לנהל שותפות אגנית, אמרתי, זה הנה. אתה בעצם אומר, זה נכון שבתוך המרחב שלי יושבים אנשים מרשות מקומית כזאת, וממועצה אזורית כזאת, ובאמת יש פה גבולות שאנחנו בני האדם יצרנו. אבל אני רגע אומר, בואו נסתכל על הגבולות הטבעיים, שזה בעצם גבולות האגן, נושיב את כל אלה שיושבים בתוך אותם הגבולות הטבעיים, לא חשוב עכשיו הגבולות שאנחנו ציירנו בינינו אחר כך, נשב ביחד, נבין את הגבולות הטבעיים שבתוכם אנחנו מתנהלים, ומפה נתחיל, נכון? בעצם ואני זה אומר עוד דבר, גם הסמכות לא חשובה. זה קשה. זה קשה מאוד. זה הסיפור אבל. ופה היתרון בעיניי... כאילו אתה בא לראש מועצה, ואומר לו, תשמע, כרגע הסמכות שלך היא לא הדבר שמכתיב פה את השיח. אני לא אומר את זה לראש מועצה. אז מה אתה עושה? אני אוביל את השותפות. למה? למה אתה? כי יש לי את הפנאי ואת הראייה, ואולי דווקא החולשה שלי היא היתרון. במידה מסוימת אתה פלטפורמה? נכון. אני הרעיון המארגן. כל אחד יביא את הסמכות שלו לשולחן, ומשם נתקדם. כלומר, אתה חלק מצוות היגוי, שלטון מרכזי, שיושב בשלטון המרכזי, כל האנשים החשובים, ומתדיינים. לכשנעבור לניהול אגני אינטגרטיבי, ובטח גם השמות משתנים תוך כדי תנועה, תהיה רשות אגנית שתצמח מתוך רשות הניקוז, ולרשות הזאת תהיה סמכויות ויכולת כזאת ויכולת כזאת ותקציבים כאלה וכאלה, ויושבים וחושבים מה צריך, אותם סל כלים שהממשלה צריכה לתת לגוף, שהוא סך הכל גוף ממשלתי, הגיוני. במקביל, אתה הולך לצד השני של הבוטם אפ, ואומר, עד שכל אלה ייתנו לי, זה לא שאני יושב ומחכה עם ידיים שלובות ונראה, כשיהיה לי את הכוח, אז אני אעשה. אני יושב ואומר, עד אז, ההפך, החולשה שלי, זה היתרון שלי. נכון. ואת זה אתה עושה 5 שנים, ממש מדגדג אותי לשאול מה הייתה ההתנגדות הגדולה ביותר שקיבלת. ב-2019 אנחנו עושים את... אני אחזור לשאלה שלך, אני לא מתחמק, אני רגע רוצה... אתה לא חייב ממש. מי הפך את השולחן? אנחנו עושים את... סוגרים את תוכנית האב לשיקום נהר הירדן, עושים כנס גדול, ואז עומדים לא מעט שחקנים, בין אם זה שלטון מרכזי, בין אם זה שלטון מקומי, ואומרים, תמשיכו לאתגר אותנו בוטום אפ. זאת אומרת, אנחנו מקבלים, אוקיי, זה בסדר שהחלטנו שנהר הירדן הוא אירוע, ואני מזכיר, מהשלב הראשון אמרתי, לא מעניינתי להיות רגולטור, מעניינתי להיות חברה כלכלית. זאת אומרת, אני מחפש כל הזמן את הכלים הכלכליים, את האסטרטגיות העסקיות בעולם הציבורי, ואז אני מוצא את הקרן לשמירה על שטחים פתוחים כמשאב כלכלי, ואני מוצא את נתי ואת רמי ואת נתיבי ישראל, רשות מקרקעי ישראל, משרד השיכון, רשות המים, כל שחקן שחי במרחב, והוא מזהה אצלנו מקצוענות, יעילות, מהירות. זאת אומרת, מה אמרנו, במה אנחנו נהיה מיוחדים, אנחנו נהיה הכי טובים. אנחנו נהיה הכי טובים כי אנחנו נכיר את המרחב שלנו. ואנחנו נדע לדבר אזוריות, את האזור, נדע לתווך אותו נכון לשלטון מרכזי. זאת הכוח על שלכם יהיה ההיכרות עם האזור. נכון, והמקצוענות. ושידעו, כשמדברים על הרשות ניקוז, או על הרשות הגנית, או על ירדן דרומית, מדברים על מקצוענים. וגם הייתה לנו, במובן הזה של לתכנן, אני מחזיר אותך, לתכנן, לבצע ולדבר עם אנשים, גם שמה פיתחנו מתודולוגיות של מקצוענות. ועשינו התארגנות מחדש ב-2020. הסתיימה התוכנית, שאמרנו מ-17 ל-19, את העבודה שעשה משרד החקלאות עם משרד להגנת הסביבה, עם MNS, שהתוצרים שלה זה אגמה, התוצרים שלה. לקחנו את אותם 9 אבני הבניין, ותרגמנו אותם ל4 תחומי עבודה, עם 3 אזורים מנוהלים. זאת אומרת, שינינו את התפיסה מ5 אגנים או גנים, ל3 אזורים מנוהלים. בסוף שאתה אומר, אני רוצה באמת לבנות אמון במרחב, תפיסת האמון שאנחנו מביאים אומרת, 1, שאנחנו מייחסים כוונות טובות האחר, אנחנו מייחסים באמת לשותפים שלנו את הרצון הטוב, שיקרו פה דברים טובים. 2, אנחנו מוכנים לקבל ביקורת, והם מוכנים, זאת אומרת, לא רק התורה אצלנו ורק אנחנו יודעים, אלא אנחנו מוכנים להקשיב למרחב, המרחב פנוי להקשיב לנו, והדבר השלישי, אנחנו יודעים לבצע. ואז אתה לוקח את התוכנית עבודה של תפיסת הניהול האגני, מתרגם אותה לתאי שטח מנוהלים. לא לכל הרשות. בעיניי, אנחנו פועלים בגישה אגנית באזורים מסוימים. באזורים מסוימים לא. כי אין לנו שותפים שם.
אנחנו מחזיקים את זה, אבל אם השותף לא מחזיק את זה, אם אגמה לא תחזיק מולי את הגישה הזאת, או משרד החקלאות לא יחזיק מולי את הגישה הזאת, או רט"ג, או קק"ל, או הגנת הסביבה, זה יהיה חצי כוח. כאשר המרחב, כאשר כולנו ביחד מתיישבים, כל אחד בקצב שלו, וכל אחד בווליום שלו, צריך לזכור שזה ארגונים גדולים, ואנחנו פוגשים, בתפיסה הזאת אנחנו פוגשים, משברים זה תמיד תהליך מאיץ. אז יש לך דוגמה לאיזה משבר כזה שהאיץ תהליך? אנחנו פוגשים שני משברים גדולים. אחד זה הקורונה, שמגדירה את ה-500 ו-1,000 מטר סביב הבית. ופתאום כל מה שאתה עושה זה הצורך. זה הצורך של התושב, הצורך שלו זה בדיוק השביל, זה בדיוק הנחל ששיקמנו, זה בדיוק אותו שדה שגמרנו לעשות בו פעולת שימור קרקע, זה אותו שיקום אקולוגי, זה אותו שחרור מעיין. זה הצורך שלו. זה דבר אחד. ודבר שני הוא משבר האסי. אז רגע, תן ככה בזה, מה זה מבחינתך משבר האסי? מה קרה שם? משבר האסי הוא משבר נרטיבי בין שתי קהילות, במרחב. מה שקרה שם מבחינתנו זה מים, זה נחל, זה טבע, זה שטח פתוח. ואנשים. ואז באנו ואמרנו, אנחנו לא מתעסקים עם המשבר, המשבר לא ענייננו, הוא לא עניין שלנו, אנחנו לא חלק ממנו. לא כגוף, לא ברמה אישית, כגוף. מה כן? אנחנו יכולים להציג איזושהי אסטרטגיה, דיברנו על בעיות סבוכות, על איזושהי אסטרטגיה, למה כן אפשר לעשות? עם שחרור מים לטבע באזור, בראייה שמחברת את מערכת הנחלים לעיר, למרחב, וזה פוגש את תוכנית המים לחרוד, שמשוחררים מים לטבע, ממש בימים אלה אנחנו גומרים את תוכנית המים לחרוד, אני רוצה להתייחס לזה בנפרד, וזה פוגש את הקשרים הנהדרים עם השלטון המקומי, גם בית שאן וגם בעמק המעיינות, זה פוגש שלטון מרכזי שמחפש גוף מקצועי, בין אם זה רשות המים, בין אם זה משרד התיירות, משרד הגנת הסביבה, רשות הטבע והגנים, וכשיש לך גם תוכנית טובה, עם אסטרטגיה נכונה, ומתאימה לאזור, וגם רמת אמון מאוד גבוהה, של כל השחקנים שמחזיקים את המתח, אז אתה מגייס לזה משאבים במהירות, אתה יכול לחולל שינוי, שהוא שינוי סביבתי, שהוא שינוי אקולוגי, שהוא שינוי קהילתי, שהוא שינוי שיכול להשפיע שנים קדימה. אז מה קרה שם באסי? מה אתם עשיתם? מה שאנחנו עשינו באסי, אז שמרנו כגוף מקצועי, להחזיק ידע מקצועי ולהזין את מי שצריך בחומרים מקצועיים. בזמן שהוא חיפש את הפתרון בעצם. בזמן שהמשבר הוא משבר נרטיבי, הוא לא משבר של מים. הוא משבר נרטיבי שיש לו מקום אגב בחברה הישראלית. יש למשבר הזה מקום ושיח וצריך לנהל אותו. אני במקום שאומר, אני משחרר מים לטבע, אני מייצר מרחבים נוספים על בסיס תוכניות שחרור מים, על בסיס מידע וידע מדויק, על בסיס צורך, וכאשר כל זה קיים, אז תוכנית מרחב אקואטי שלנו למעשה משלימה עכשיו את תוכנית המים לחרוד שאושרה ב-2008, והייתה לי את הזכות, המעיין הראשון ששוחרר היה עין יזרעאל, המעיין השני הייתה לי את הזכות, זה בשנה הראשונה לשחרר את מעיין חרוד, במה שנקרא פלג גדעון או חורשת גדעון, עד שזה פוגש את נחל חרוד, ובימים אלה אנחנו משלימים את החלק השלישי, שזה עין עמל, שמשוחרר בנחל עמל קדום, לחרוד. ויחד עם זה, רשות המים וקק"ל מאמצות את תוכנית מרחב אקואטי לשחרור של עוד 10 מיליון קוב או 1,100 קוב שעה במרחב, ופתאום זה כבר אגן. וזה 7 ערוצים, וזה מתכתב עם תוכנית שהולכת לוועדה המחוזית של עמק המעיינות, שיושבת על בסיס של 7 הערוצים שאנחנו הכנו, זה קק"ל מאמצת את התפיסה הזאת, וחלק ביערות קק"ל וחלק לא. האזור מאמץ, ואז אנחנו מקימים את השותפות של בית שאן עמק המעיינות לניהול שטחים פתוחים. אבל רגע, לפני השותפות, כי היא מעניינת בפני עצמה, אני רוצה רגע להבין שבאמת הבנו. תוך כדי זה שמתנהל דיון על מה זה ניהול הגני בממשלה, ואתה עושה case study, מריץ case study הלכה למעשה אצלך ברשות ניקוז, אנחנו נכנסים לתקופת הקורונה, גדל העניין הציבורי בשטחים הפתוחים שנמצאים במרחק מאוד מאוד קטן מהבית שלנו, יש יותר עניין במה אתה עושה, יש לך פה מקום גם קצת להיות יותר משפיע, מאיזשהו גוף שאף אחד לא יודע מה הוא עושה, לגוף שעושה את הדבר החשוב לי במיוחד בתקופה הזאת, ומתעורר עוד משבר שיכול להיות שהוא גם קצת תולדה של הקורונה.
בעיניי לפחות, משבר שהוא משבר בין קהילות, וכל זה קורה בתוך האגן, ובתוך המרחב שבו אתה פועל. ואתה אומר, אני פלטפורמה, יש לי את הידע, אני יכול לתת לכל מי שמנסה למצוא לזה פתרון, את הידע הזמין, החשוב, והנכון, והמדויק ביותר, בשביל לתת לו את הכלים, אבל אני לא מתערב בתוך הסכסוך הזה, זה לא סכסוך שאני מנהל, אבל בגלל שזה בעצם בעיה שהיא בעיה סבוכה ומורכבת, אני מבין שזה לא, המשימה היא לא לתת עכשיו פתרון שאלו יהיו מרוצים ואלו יהיו מרוצים, אלא צריך לנהל פה את המרחב בצורה כזאת שרואה את כלל הצרכנים, נכון? אני מבינה אותך, נכון? שאחד הצרכנים זה החקלאות, ואחד הצרכנים זה הטבע, ואחד הצרכנים זה האדם, הקהילות השונות זה בעצם הרבה צרכנים שונים, הם הקהילות השונות, ובעצם מפה מנית עכשיו מספר תוכניות ושותפים אסטרטגיים גדולים, בעלי אגב גם קרקעות וגם תקציבים, לניהול המרחב בצורה שהיא בעצם צורה הרבה יותר מקיימת בראייה מרחבית. ואז הגענו לשותפות שאתם מקימים, כי עכשיו אחרי שיש לזה תוכנית, והתוכנית היא תוכנית שמתקבלת גם על ידי מינהל התכנון, ומתחילים לשחרר מים לטבע, צריך לנהל את זה גם מפה. ואתה אומר את זה, גם לא צריך שיהיה גוף אחד שינהל את זה, צריכה להיות שותפות שמנהלת את זה, שהשותפות הזאת צריכה להיות מוחזקת על ידי מישהו, אז בוא עכשיו נעבור לשותפות המרתקת, שגם הלכתי לראות אותה בעיניים, וזה היה ממש מעניין לפני כמה זמן. אז בוא נעבור לשותפות שבעצם, אתה יכול להגיד שהקמתם, או שהיא קמה ועזרתם לה לקום? לא, אנחנו הקמנו. אנחנו הקדשנו לזה שנה של עבודה ומחשבה, איך לתרגם ואיך לענות לצורך. מה יביא אנשים לשולחן? רגע, שים אותנו על לוח הזמן? אנחנו נמצאים באזור של 19, 20, אנחנו נמצאים בשני תהליכים במקביל, גם שמה וגם בפרויקט ענק. למעשה אנחנו עושים עבודה, כשאנחנו בונים את תוכנית מרחב אקואטי, שהיא לתולדה של תוכנית האב לשיקום נהר הירדן, שהיינו בה ב-2019, מדובר על 2021, ואנחנו לוקחים את תוכנית האב למרחב הירדן, אנחנו מתרגמים אותה לכל מיני פרויקטים, אחד מהם זה 40 מעיינות. התוכנית הזאת היא פוגשת את החלטת ממשלה, מה שנקרא תיקון 27 לחוק המים, שחרור של 1,100 קוב שעה לטבע, ועוד 1,100 קוב שעה לבקעת הירדן, ופוגשת את התוכנית הכוללנית של עמק המעיינות, ואז עמק המעיינות, תוכנית הכוללנית, בבת אחת מקבלת מרשות הניקוז, מהרשות האגנית, חומרים שלא היו, שאין בשום מקום אחר, אלא במי שרואה מרחב. ומקפיצה את איכות התוכנית של עמק המעיינות בכלל, לא שלנו. ואנחנו מקבלים סטטוטוריקה על דרך זה. רשות המים מוצאת שחקן שאומר, רגע, יש פה מישהו שכבר מדבר עם כולם, מה אני צריך עכשיו להתעסק עם איזה מעיינות? שיתעסק עם זה, הוא יודע לדבר עם אלה ועם אלה ועם אלה ועם אלה, זה עם החקלאים ועם קק"ל ועם רט"ג, ועם אגודות המים ועם מקורות ועם ורשות המים מצידה אומרת, כן, אומרת, קחו תנהלו, אבל הידע ההידרולוגי? תיקחו הידרולוגים, תיקחו אקולוגים, תיקחו אנשי ניקוז. רשות המים לא מממן, מי שמממן את זה במקרה הזה, זה הקרן לשמירה על שטחים פתוחים, מתוך העין של שחרור מים לטבע. ומתוך ההבנה שלנו, שאנחנו רואים, שחרור מים לטבע לא סטנדלון. יש חקלאות, זה בא על חשבון משהו. כן. צד אחד אומרים, בוא נעשה את הבריכה של המדינה, בוא נעשה עוד פארק המעיינות בעמק המעיינות. עמק המעיינות אומרים, לא רוצים, יש לנו אחד, לא רוצים יותר. שייסעו לכנרת. זה צריך להיות קשוב לכל הדברים. מה הקהילה רוצה, לא מה אני רוצה, או אנשי מקצוע. יש פה לנהל את התהליך הזה. ודרך זה, אז סוף מעשה בתחזוקה תחילה. מי מתחזק את זה? אל תפתח. מי מתחזק? מי שומר? מי אוכף? איך החקלאים נכנסים לפחדים? לא יסתובבו, ובצדק. יסתובבו בשטחים, לא יסתובבו. חקיקה, אכיפה, נזקים, בטיחות. נכנסנו לכל העולמות האלה. למה? כי אנחנו אומרים, איך ישתחררו מים לטבע? לשחרר מים לטבע, האם זה אקט טכני או זה אקט סבוך? שאלה את מי שואלים. ואתה חושב שזה אקט סבוך? אני חושב שכל מה שקשור באגן, זה אקט סבוך. וכשאתה משחרר מים לטבע, שבא מפרספקטיבה עד היום, בעיקר של אנשי סביבה, אנחנו מסיתים, ובעיניי ההסתה מרשת ניקוז רשות הגנית, זה הפרספקטיבה של הניהול. הפרספקטיבה שיש שחקנים, שיש לי אחריות עליהם במרחב, גם אם אין לי סמכות עליהם. וזה בעצם המודל שראית באנגליה, השותפות האגנית? כשאתה בא ומקים את זה, זה מה שאתה רואה? אני באנגליה, מה ראיתי שמישהו לוקח אחריות על מרחב. בין אם יש לו סמכות, אין לו סמכות, בין אם הוא איש ביוב או איש מים, ואז המשרד האנגלי נותן חצי משרה. אז אמרתי, סבבה, את החצי משרה הזאת אני אתן, אחרי זה כבר נמצא איפה אני מממן אותה.
וכשבאנו עם זה לעוטף תבור, אז שאלו מי יחזיק את זה, אמרנו, אנחנו נחזיק את זה. אומרים שהם יחזיקו את זה, יש להם ניסיון, אז בואו נלך איתם. ובעוטף תבור קוראים דברים מעניינים, כי אמרנו, מבחינתנו חברה ערבית היא הזדמנות. ב-2016, כשאמרנו מה נעשה כשנהיה גדולים ברשות ניקוז, אמרנו, אין שום סיבה שהאגן של התבור, בעוד 10 שנים, לא ייראה כמו האגן של החרוד. ערוץ, נקים, סודר, שתילות, שביל, פרגולות. שיתוף פעולה. עוד לא ידענו להגיד שיתוף פעולה. אבל אמרנו, אין סיבה. והתחלנו לבנות את הידע על התבור. התחלנו לאסוף את הידע ולבנות ולהתחיל לייצר שותפויות, כי אמרנו, אפשר לפעול בלי קהילות במרחב. הצפות, שיטפונות, יש באזור שלהם? יש הצפות, יש שיטפונות, יש בעיות של תשתית, יש הכל. ודרך ההצפות בשני יישובים שנמצאים במורד הר תבור, באכסאל ודבוריה, שמוצפים, איך שלא יהיה, הם יהיו מוצפים, כי הם נמצאים במורד, שבמעלה יש את נוף הגליל ועין מייל, וזה עובר דרכם. ואנחנו ראינו בזה הזדמנות מטורפת. א', ברמה הערכית, ב', ברמה הסביבתית, זה האזור, זה מה שיש בו. אז שם צריך להיות. וביכולת לגייס משאבים. ואז אתה פוגש, אתה מביא את היכולות המקצועיות, את יכולות התקשורת וההבנה, מצד שני את יכולות ההקשבה. ואיך לפצח עבודה סביבתית, שימור קרקע, השעיית נגר בשטחים פתוחים בעלות פרטיות מבלי להפקיע. כי מה הפתרון שהחוק נותן? שהסמכות בשביל למנוע הצפות, תפקיע. תעשה מתקן ניקוז. תפקיע בחברה הערבית, סבבה, תהיה צודק, חכם לא תהיה, 10-15 שנה, בינתיים נריב כולנו, תחלפו אנשים. לא, איך אתה בונה את זה בהסכמה? ממש תהליך ארוך ומובנה, צעד אחרי צעד, מהצלחה קטנה להצלחה יותר גדולה, בהתחלה רחוק מהיישוב, אחרי זה מתקרבים, בהתחלה רק נחל, רק אחרי זה בשטחים חקלאים, ואנחנו מפצחים, אנחנו מתחילים לעשות כנס חקלאים, ושם היה לנו, שם באמת, אחד הדברים הגדולים שעשינו זה שותפות אסטרטגית עם תאגיד המים והביוב, כפרי גליל תחתון מיהקום. כשאתה עושה שותפות אסטרטגית, ואתה אומר, ומיהקום אומר, אני לא חי על פני השטח, אני חי מתחת לפני השטח. להפך, אתה מביא לי בשותפות הזאת ערך סביבתי, אני כאילו רק גובה. ומצד שני, מערכת התקשורת שלו, ומערכת המידע שלו, ומערכת ההבנה שלו, והקשרים שלו, סגרו לנו שנות אור של עבודה. וידעת את זה כשנכנסת לשותפות הזאת? לא, הבנתי שאני צריך לאסוף את גופי המרחב איתי. מי הם גופי המרחב? אמרנו, קק"ל, רט"ג, אשכול, תאגיד מים וביוב. ומה שאנחנו עושים עם מיהקום ביכולת הזה, א', הם פתרו לנו את הבעיה לדבר עם אנשים, אנחנו שולחים הודעה, ובלחיצת SMS, כל הציבור יודע. מהמם. ואז בשילוט, הכל מתורגם לערבית, זה בשפה, ואז יוצאות כתבות בפאנט, ובעמודי פייסבוק רלוונטיים, וכל התקשורת הערבית, והכל מתורגם, עם כל מערכת הסרטונים שלנו, עם כל התקשורת שאנחנו עושים בחברה שלנו, מתורגם לחברה הערבית. פתאום ממשלה מדברת אחרת. וזה פוגש אגב קורונה, את התקציבי הקורונה שהשאירו, ובבת אחת כל מה שדיברנו יכולנו לבצע. מדהים. מה שנתן בוסט מאוד חזק ליכולת של מרחב לתת בך אמון. ואז אמרנו, סבבה, אז יש לנו כבר חברה ערבית, צד אחד, יש לנו את החברה היהודית, אז אפשר לקחת את מתודולוגיית הניהול שפיתחנו עם בית שאן עמק המעיינות, ולהעביר אותה לעוטף תבור, ולמעשה ליזום שמה את אותו שולחן אחד גדול, ולהכניס כבר את המרחב של משרד החקלאות, ואת המרחב של משרד להגנת הסביבה, כי שם זה כבר לא 2 רשויות, זה כבר 8 רשויות, זה כבר יחידות סביבתיות, כבר יש הרבה מאוד שלטון מקומי, זה נמצא בשוליים שלו, זה לא לב של אף רשות. שזה אתגר. ומה אתה מגלה? המתודולוגיה עובדת? חד משמעית. חד משמעית. אתה מביא משאבים, אתה עונה לצורך, ואתה לא עושה copy-paste, אבל השפה לאט לאט מוטמעת, שהמרחב, יש לנו אחריות למרחב, ואז כשהם דוחפים כלפי מעלה לשלטון המרכזי, זה כבר נשמע אחרת. ופה כבר האשכולות הופכים להיות שחקנים במרחב, כי זה לא רשות אחת גדולה, אז לרשויות נוח שדווקא האשכול ישמש כזרוע. אז אמרנו, סבבה, אז שהאשכול ייכנס פנימה. אז אתה גם מגדיל את יכולת הקולות קוראים שאתה מגיש, ואז האשכול גם יודע להיכנס לתוך השלטון המקומי, מה שאני לא רוצה להיות פנימה בתוכו. זאת אומרת, אתה מייצר את הרקמה הזאת של גופי המרחב שלומדים לדבר, ושהשלטון המקומי נותן בהם אמון. מצד שני, אומרת הרשות ההגנית, I hold it. אני מחזיקה את זה, אני לא אחראית. הסמכות שלי היא בניקוז, היא בהידרולוגיה, היא שמה בבסיס, היא בנחל.
היא בסביבה, היא במסדרון. כל מה שתיארת פה עכשיו זה ממש צמיחה וסגסוג. כי בעצם תיארת תהליכים שהתחילו להתארגן, לתהליכים שכבר לתוכם באמת נשפכים ונשפחות יכולות ונשפכים כספים, לא נשפכים כי יש עודף, אלא פתאום נאגמים להם, אולי זאת המילה הנכונה. נאגמות ההזדמנויות ונאגמים התקציבים והצרכים פוגשים אחד את השני, ונוצר שיח ואז זה צומח. ואז פה בעצם אתה אמרת, הבנו שאנחנו רוצים להיות התשתית, הבנו שאנחנו רוצים להתחיל לעבוד עוד לפני שיש לנו סמכויות ויכולות, והבנו שזה אפילו יתרון במובנים מסוימים, והנה אנחנו עובדים. אתה אחרי 7 שנים מדבר על זה שיש פה מערכות שעוסקות בבעיות מרחביות, שזה לא משהו שהיה קודם. יש פה התחלה של זה, חד משמעית, יש פה התחלה של זה, אני חושב שיש פה רצון לזה, יש פה הבנה של איזה ערך זה נותן. אני חושב שיש פה הבנה יותר רחבה ביותר קהלים וקהילות, מקצועיות, על כל המגוון שלהם. זאת אומרת, חשוב לי להגיד שאני מדבר על קהילות וקהלים, אני לא מדבר רק על הקהילות שחיות במרחב, אלא בין אם זה אנשי התשתית, או בין אם זה אנשי החקלאות, או בין אם זה אנשי הסביבה, או בין אם זה קהילות המטיילים. אני חושב שתפקידה של אותה פלטפורמה הגנית, של אותה רשות, של אותה גישה הגנית, היא להבין מה האתגר הבא ולהיות שם. סמכות ניהול השטחים פתוחים מחולקת בין 1,000,000 דונם ומשהו בקק"ל, או 1,200,000, לא, השטחים שיש ברט"ג, כל השאר במועצות האזוריות. שם יושב. אנחנו לא באים להחליף אותם. אנחנו כן באים לחזק את כולם. למה? כי אנחנו רואים מרחב. ואם נשים, כשאנחנו מותחים את הסרגל בין האקוסיסטם לאגוסיסטם, ונשים את האגוסיסטם בצד, ונסתכל על האקוסיסטם, אז בתוכו יש הרבה מאוד שחקנים, הרבה מאוד שחקניות, שעד שלמישהו יהיה סמכות, בוא נפעל, כי אפשר להפוך את המציאות בדרך. ונראה לי שבמידה מסוימת בהרבה מקומות הצלחתם. יש משהו שמסקרן אותי, כי בעצם אתה עושה את העבודה שלך ברשות הניקוז, במקביל לחשיבה שנעשית בשלטון המרכזי, ואתה חלק מהוועדת היגוי. אני מניחה שאתה מביא מסקנות וניסיון מתוך זה לתוך ועדת ההיגוי, ובמקביל אתם עושים במשך 5 שנים, אני לא טועה, איזושהי עבודה שהיא בעצם גם בוחנת ומודדת את המעשים שלכם מהצד, במטרה ליצור מתודולוגיה, והמתודולוגיה צריכה לשמש את כל מי שירצה להשתמש בה. וזה מכביד. זאת חתיכת משימה כבדה, זאת אומרת, זה לא פשוט, תוך כדי שאני עובד, אני גם מודד את עצמי ובודק כמה זה טוב, כמה זה לא טוב, כמה זה מדייק ובונה מתודולוגיה. אז למה בחרתם לעשות את זה? אתה קם בבוקר, שאלת למה אני קם בבוקר? אני אחזיר אותך לפשן, זה הפשן שלי. לייצר משהו חדש, במרחב, בסביבה, בחקלאות, במים, זה הפשן שלי, ואני יודע, ועם היכולת שלי להעניק, יכולות ניהול וראייה רחבה. אז אני עושה את זה. היכולות שלי הם לא במקומות אחרים, הם פה. ומה כן יהיה צריך כשיסיימו את המשימות הגדולות של מערב המדינה, מה כן יהיה צריך? יהיה צריך לטפל במעיינות, אנחנו רוצים מסדרונות, אנחנו צריכים ריאות ירוקות, אנחנו יכולים להיות איזושהי חלקת ניסוי. אז ככאלה מיתגנו את עצמנו. אמרנו, אנחנו נוביל כל הזמן את החשיבה כמה שנים קדימה. אז זה מה שזה אנחנו קמים בבוקר, שיהיה מעניין. אז עד אתמול, או אולי עוד היום, אתה קם בבוקר בשביל לנהל את רשות ניקוז ונחלים ירדן דרומי. וממחר או מיד אחרי החגים, אתה תקום בבוקר לתפקיד חדש. אז אני אשמח שתספר לנו ממש בקצרה, לאן אתה ממשיך, והאם וכיצד הניהול האגני יבוא איתך לתפקיד הבא. אני נשאר בעולם של שינוי אקלים. אני נשאר בעולם של ריבוי תועלות. בעולם של סביבה, בעולם של חקלאות. אני הולך לחברה עסקית בשם דוראל, לפתח את תפיסת העולם, או ליישם את התפיסה שהם כתבו לאיך בונים חקלאות, אנרגיה מתחדשת ואגירת חשמל באותה יחידה. איך עושים שימוש משותף בשטח, ולא דו-שימוש, לא אחד על השני, אלא שימוש משותף, איך גם החקלאות פורחת ומשגשגת, גם מייצרים אנרגיה מתחדשת משמש, אנרגיה ירוקה, וגם יודעים איך לאגור אותה ולמכור אותה בזמני שיא ושפל בהתאם הזה. ואני מקווה מאוד להגיע גם לעולמות של מכוני טיהור שפכים עם אנרגיה מתחדשת, לעולמות המים, שהמים הם צרכן אנרגיה בהובלה שלהם
ממקום למקום, איך לנסות להשפיע על העולם שינוי האקלים, עולם החקלאות שאני בא ממנו, ולהביא אותו לחקלאות החדשה, או לחקלאות טכנולוגית, או יותר יעילה ויותר מכבדת ומכובדת לבעליה, ולנסות לחולל את אותם שינויים, את אותם שיתופי פעולה שנדרשים בשביל להתמודד עם עולם שינוי האקלים. ואני אגיד שדווקא אני כל כך לא מבין בעולם הזה, ואני כל כך צריך להיות מאוד צנוע לפני שאני נכנס אליו, אבל דווקא מרגיש לי שאם נלך רגע להחלטת הממשלה של שיקום נהר הירדן, ונראה את האזור שמאוד מתקשה להתמודד עם גידול הדגים על הבריכות המוזנחות, ולחשוב איך המשחררים שם המים לטבע, משקמים את הירדן, ומצד אחד, מצד שני, מייצרים בו מודלים של קיבוע פחמן, ואנרגיה מתחדשת, ולראות את כל העסק הזה, גם שיקום סביבתי, גם מסדרון, גם בריכות משוקמות, וגם יצירת כלכלה, וטוב לסביבה. אם אני אצליח ולו לגעת בתחומים האלה, ולו להיות חלק מהם, בזה יבוא שכרי, ולמקומות האלה אני הולך, ואני מקווה שיש בי סל כלים מספיק רחב, יש בי, כן, הרבה רצון ללמוד, לחקור, ולהגדיל את ההוגה הפרטית שלי, או את התיק הפרטי שלי למשהו יותר גדול. מדהים. אז נותר רק לאחל לך הרבה בהצלחה, ולומר תודה גדולה, גם על השיתוף בידע ובחוויה המקצועית, גם על זה שליווית את אגמה באופן אישי, כחלק מצוות ועדת ההיגוי, שבעצם התחילה לפעול עוד לפני שאגמה הוקמה, ליוותה אותה כל תקופת ההיריון, מלווה עד עכשיו, תמשיך ללוות אותנו. אז לפני 9 שנים סגרת רפת, והגעת זמן קצר אחר כך לרשות ניקוז, הזמנת את החבר'ה לארוחת בוקר, דיברתם על קצת בוץ וביוב, הבנת שאין דבר חשוב, לא משנה באיזה תחום, מתקשורת עם אנשים במרחב שלך, והתחלתם תהליך של צוות, הגדרתם מה אתם לא, שאתם לא רגולטור גרדה, ואתם לא תפעול גרדה, אבל אתם פועלים ומתכננים ועובדים כגוף מנוהל, דרך 5 עוגנים באגנים, הפכתם להיות פלטפורמה ליצירה של שותפות אגנית, שאותה אולי הבאת מאיזה רעיון שפגשת באנגליה, עשיתם לזה, הייתי רוצה להגיד גיור, אבל לא עשית גיור, כי בעצם לימדת את השותפות הזאת לדבר גם עם קיבוצניקים, וגם עם מושבניקים, וגם עם חקלאים, וגם עם תושבים מהעיר, וגם מהחברה הערבית, ותוך כדי העבודה הבנת שהאופי של הארגון שלך חייב להיות אופי של ארגון מקצועי, שמכיר את השטח על בוריו, ביצועיסט ובעיקר שקוף, שגם משתף וגם משוחח וגם מוכן לקבל ביקורת. למדת לייצר עבודת מטה מצוינת, ואז כשהיה משבר שכל העולם דיבר אליו, או אולי לא כל העולם, אבל כל המדינה, היית שם בשביל לאפשר ליצירת פתרונות שהם לא רק נותנים מענה בזמן אמת, אלא גם פתרונות שבונים מערכת יחסים בת קיימה בין האדם לטבע במרחב, שזה מרגש בעיניי, לא פחות. ומשם הכל רק הולך ומתפתח, ואתה עוזב גוף אחר ממה שקיבלת, ממש בימים אלה, עם צוות מצוין, את זה אני אגיד כי אני עובדת איתם, והם באמת צוות מצוין ומוביל, ונאחל גם להם הצלחה. כן, מילה טובה, צוות מעולה, מסור, מקצועי, לא מפחד לקחת סיכונים. ותודה רבה לכם על הזכות, נהניתי מאוד. תודה רבה שבאת. ותודה רבה לכם ולכן שהייתם איתנו בפרק נוסף של ערוץ הנחל. אגב, אם תרצו להעמיק בסיפור שעובד סיפר לנו, לקרוא קצת יותר על המעבר מרשות ניקוז לרשות אגנית, ובכלל להכיר את מודל העבודה שרשות הניקוז ירדן דרומי עבדה עליה, פשוט תיכנסו לאתר האינטרנט שלהם. אנחנו נשים פה לינקים מתחת להקלטת הפרק. שווה לעיין, שווה לקרוא, להעמיק, ואם יהיו לכם שאלות, אתם יודעים איפה למצוא אותנו. אני הייתי אליל מרגירון, ואתם מקשיבים לעוד פרק בפודקאסט ערוץ הנחל.